גם אם אותגרת מבחינה אנכית ולגבוה תחכה עד ביאת המשיח, נקה מעיניך דמעה ולחלוכית, עדיין תוכל להצליח. רבים וטובים כבר עשו זאת, והנה הם בסדר יורד. במקומות הראשונים, עם 1.70 מטר, שחקן, זמר, שני דיקטטורים ויוצר סרטים, היצ'קוק, בוב דילן, הלו רוברט זימרמן, נפוליון, מוסוליני ודסטין הופמן. מכאן זה מתנמך והולך, הולך וקטן, עם טום קרוז, ברוס לי, מרק צוקרברג ורוברט דאוני הבן. גם מרטין לותר קינג לא חלם על להיות ענק קטן, והוא עוד גבוה ביחס למטר 55 של ג'ינגיס חאן. ברוסיה פוטין, סטלין, לנין וחושצ'וב לא מגרדים את המטר 70, כמו גם גגארין וברישניקוב. בטובן רק 1.61 מטר, ונמוך ממנו עם 1.58 מטר, יחד אל עד. 1.63 מטר, לא הפריעו למוצרט להיות גמור, כך גם 1.58 מטר של דוויטו, שמיר ובן גוריון, אבדל פתח אל סיסי, מרדונה, וגנר ופבלו אסקובר, אייזיק ניוטון, ג'ורג' לוקאס, לואי אמסטרונג, רלף פלורן ורינגו סטאר. רומל רוחני ואמן חוטף, הלו פרעה, פיקאסו, צ'רצ'יל, סרקוזי, לאו מסי, רוס פרו, מוריקונה, סקורסזה, ג'אן קרלו ג'אניני, פולנסקי, וודי אלן, רוברטו בניני, ברונו מארס, אלייג'ה ווד, מייקל ג'יי פוקס, זאק אפרון, ריצ'רד דרייפוס, סופי ורינט, ריצ'רד תלת רגל, פרינס, קניה ווסט, ג'ו פשי, בן סטילר, מרק וולברג, ג'ק בלק ונועם סמל. אז יש לנו כאן את קניה ווסט, באמת בחור צעיר, נחמד, עם חזות מעט מאיימת, אבל מאוד מוכשר, שר יפה מאוד את ההיפ-הופ או את הראפ, או איך שאתם לא קוראים לזה. ומהצד השני יש לנו כאן את מוצרט, נער צעיר, מקסים, עם פאה מאוד יפה, מנגן יפה מאוד בפסנתר, מלחין. דברו ביניכם ותעזבו אותי בשקט. גנדי 1.64 מטר בימים שלפני שביתת הרעב, ונמוך ממנו טי לורנס, הלו לורנס איש ערב. כוכב הפורנו רון ג'רמי 1.67 מטר, ויש שם עוד כמה אינשים שמתפזרים לא בגובה אלא במחוזות אחרים, אל פצ'ינו, סטנלי קובריק, מיילס דייוויס וציפי שביט. ובמטר 25 מטר, טולוז לוטראק שמלמטה על כולנו מביט. כן, גם אם אותגרת מבחינה אנכית ולגבוע תחכה עד ביאת המשיח, נקה מעיניך דמעה ולחלוכית, עדיין תוכל להצליח.